רבותיי, בעזרת השם, עוד כמה שעות ניכנס בעזרת השם לחג, לרוח חודש ניסן, החודש שעליו אומר הפייטן, מי שאומר פיוטים, החודש אשר בו ישועות מקיפות. מה זה ישועות מקיפות? אפשר לקחת ישועות בהקפה. בדרך כלל אתה בא לבנק, אומר בבקשה, תן לי מיליון שקל, אני אחזיר. כל טוב לך. תהיה בריא, יש פה דלת, אאוט. מה המיליון? מאיפה? תביא ערבויות. החודש אשר בו ישועות מקיפות, הקדוש ברוך אומר, אתה רוצה ישועה? תגיד מה אתה מתחייב, בבקשה אני רושם. ישועות, אפשר לקחת ישועות בהקפה. אתם זוכרים פעם במקולת שהיינו לוקחים בהקפה. תרשום אדון משה, תרשום לחם חלב 12 ביצים, וגם, רשמת, הוציא את היפרון, והכל בצר, עבד בסדר. נתן לך, מה הוא עושה מקיפות? היום אין ישועות מקיפות, בנקים, ערבויות, לא חושב. הקדוש ברוך הוא הבנק הכי גדול לכל הישועות. זה הבנק הכי גדול. הוא נותן ישועות בהקפה בחודש ניסן. אמר האדמור מבאוש, הדברים מבוססים על דבריו של רבי ישראל צלנטר, מופיע בשני אגדות יפות. האחד זה מופיע באגדת ברוך יומרו, ממש בהתחלה, והשנייה קצת בצורה אחרת באגדת נעימות יומרו, קצת בצורה אחרת, כי זה שני דברים שונים. ברוך יומרו אגדה נפרדת, נעימות יומרו אגדה נפרדת, אני ממליץ את שניהם, זה לא נוגע לשיעור עצמו. באגדת ברוך יומרו בהתחלה ראיתי מאמר מאוד יפה, שהוא מביא בשם האדמור מבאוש. האדמור מבאוש שאל, למה קוראים לחודש הזה ניסן? כי הגמרא אומרת במסכת ברכות, הרואה ניסן בחלום, אומרת הגמרא, מה יהיה? ניסים נעשים לו. שאל האדמור מבאוש, אז למה לא קוראים לחודש הזה ניסים? למה ניסן? אם אתה אומר שמי שרואה ניסן בחלום, ניסים יעשו לו, תקרא לחודש הזה ניסים. למה ניסן? אמר האדמור בשם האדמור מרוז'ין, רבי ישראל מרוז'ין, זכותו תגן עלינו. אמר דבר יפה מאוד. אומרת התורה כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. אומרת הגמרא, על זה מסכת בבא מציע, כי תראה חמור שונאך רובץ, רובץ ולא רבצן. אם קרה לו פעם אחת נפל, תעזור לו. פעמיים נופל. אבל אם הוא רבצן, כל שני וחמישי נופל, אומר עזוב אותך, זה מההסתדרות. תן לו ללכת, עזוב. כל שני וחמישי הפגנות, עזוב אותך, אל תפל בו, זה לא נורמלי החמור הזה. פעם אחת נופל טוב, פעמיים נופל טוב, אבל הרבה פעמים, לך הביתה, מי צריך אותך? רובץ ולא רבצן. שאל הרבי מרוז'ין, אז למה אתה אומר ביום כיפור? כי אתה סלחן לישראל ומוכלן לשבטי ישורון. למה אתה לא אומר כי אתה סולח ומוכל? תגיד, סולח ומוכל, כי טוב וסלח אתה. אתה לא אומר כי טוב וסלחן אתה. אז למה יום כיפור פתאום משתנה? סלחן, מחלן, מה השינויים? אמר האדמור דבר נפלא. רבותיי, אם היינו עושים עבירה אחת, אמר, קדוש ברוך הוא מוכל, אבל אם אתה עושה חמש פעמים עבירות, אולי קדוש ברוך הוא לא מוכל. אמר, די, פעם אחת עשית, פעמיים, די, כמה אפשר? מספיק? אמר, לא, לא. כי סלחן, כמו רבצן, פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, אני מוכל לך. כי רחמת הקדוש ברוך הוא סלחן ומחולן, כי אתה סלחן ומחולן, זה השם שלו, פעם אחר פעם, זה מה שכתוב כאן. כי אתה סלחן לישראל ומחולן שבטי שורון. על פי זה, רבותיי, לא קוראים לחודש הזה ניסים, כי אם היו קוראים לזה ניסים, פירוש דבר שפעם אחת עשה נס ואין יותר. לא קוראים לזה ניסים, קוראים לזה ניסן. אותו דבר ניסים חוזרים כל שנה מחדש, נכנסים לחודש של ניסים, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, גם בנגלה וגם בנסתר. רבותיי, לכל אחד יש מצרים שלו, אחד מצרים שלו בפרנסה, אחד בשידוחים, אחד בזרע של קיימה, אחד בשלום בית, אחד בכל אחד, אחד בחינוך ילדים, כל אחד והצרות שלו. כאמת צאתך מארץ מצרים, אפשר לצאת, כולנו יכולים לצאת, כל אחד מהמיצר שלו בחודש הזה. החודש אשר בו ישועות מקיפות, קדוש ברוך הוא מקיף אותנו מישועות.